מרביצה לי, אסור לרדת פה. מרביצה? את בבניין שלי. למה אתה לא בא לתחנה? לא להרביץ. למה אתה גורם לי להגיע לפה? אני באתי לתחנה. אמרתי לך, אסור לי. באתי לתחנה, לא רצית לתת לי. פו, על המצלמה שלך. את שורקת עליי. פו! מרביצה לי. קומבה. ליד הילדה. הנה מרביצה לי, הנה עוד הילדה מסתכלת. מפרה צו של בית משפט, אסור לך להיות פה. אסור לי להיות פה, אמרתי לך, התחנה היא שמה. הייתי במרחק 10 מטר מהתחנה. אז למה אתה לא לוקח אותה בתחנה? שלא להתקרב אליך. למה אתה לא לוקח אותה בתחנה? כי אתה גאה. אתה לא רוצה להגיע, כי אתה לא רוצה להוריד פרופיל. צאי מפה בבקשה. אתה לא מגיע למקום. את שרקת עליי, תקפת אותי. אתה לא מגיע למקום. ואתה עושה הכל כדי שאני אגיע למשטרה. אין להם מה לעשות איתנו, לא אכפת להם ממנו. Tu touches pas ma mère, fils de pute, va! Laisse cette merde. Sur la torrent, tu tapes ma mère, je te nique, sale connard, va. Tu touches pas! בואו. Donne-moi ça. בואו, תעלו הביתה, לא לבכות. Donne-moi ça. לא לבכות. בואי. T'as pas honte? Tromper une femme? Tu vas te מרביצה לי. lâcher maintenant, hein, avec ton caméra de merde. Laisse-le. Elles ont peur, les petites. מקללת אותי. רמת ניקות, מקללת אותי. תשלמו על זה ביוקר. Tu touches encore ma mère, je te nique ta race. Ta race. שהיא לא תרביץ לי. Non, tu l'as pas la touché. הזזתי אותה כי היא התחילה להרביץ Non, tu לי. l'as tapé sur la לא, tête. את מרביצה לי. Tu l'as tapé sur la tête. שימי פה בבקשה. תתחיל להפסיק עם המצלמה שלך. הנה הן בוכות. בוכות כי אתה מרביץ לנו. הנה היום. יום חמישי. יום שלישי, נכון? סליחה, יום שלישי. הנה באפריל. שעה 7. היא מאשימה עכשיו את עדן שכל הבלגן זה בגללה. עוגמת נפש. היא גורמת לילדים. הסבתא תקפה אותי. האמא תקפה אותי. עדן, זה עקוז לפאפה, parce qu'il צאו vous dit de מפה. mal, vous comportez avec moi, c'est lui. צאו מפה. C'est pas toi, c'est lui. תצאו מפה מהר. נצא. כן, זרקת עליי את הנעל, זרקת אותה מהצד השני. כן. זרקת עליי את הנעל ואת ירקת עליי והרבצת לי. גם היא הרביצה לי, שתיכם הרבצתם לי. תמשיכי לקלל, תמשיכי לקלל. Va aller chercher sa chaussure. תעלו הביתה בבקשה בנות, תעלו הביתה בבקשה. Dépêche-toi. תעלו בבקשה Va הביתה. aller chercher sa chaussure. Va aller chercher sa chaussure, je te dis. Va aller chercher sa chaussure. תעלו הביתה בבקשה. Va aller chercher sa chaussure, je te dis. תעלו הביתה, תעלו. אל תתייחסו לאמא ולסבתא. יאללה. T'es content? Ouais, hein? C'est une merde. אל תבכו, בואו נעלה הביתה. לא קרה כלום, לא לבכות. סתם, אמא קצת כעסה, לא קרה כלום. לא קרה כלום. מה אמרת? מפחדת מאמא. את מפחדת מאמא? לא לפחד מאמא. לא לבכות. לא לבכות. בואו.